שלום לכולם, לי קוראים תאיר קליימן, אני עובדת במועצה אזורית עמק המעיינות ואני מנהלת תחום אסטרטגיה במועצה. אני קודם כל רוצה להגיד תודה לגל שאחרי חופשת לידה מאוד ארוכה שלי, עכשיו נתן לי הזדמנות להפעיל את המוח, זה מרענן, וזהו, אנחנו נתחיל. אז על מה נדבר היום? אנחנו נדבר קצת על כלכלה מקומית, על החשיבות שלה, ואני אנסה להציע דרך אחת, שאני מקווה שתעזור לעוד מועצות, להפוך את הכישרונות של התושבים של המועצה למקור הכנסה עבורם, ועל הדרך גם לייצר תנועה של כלכלה מקומית במועצה. אז איך נולד הרעיון? אני מחזירה אתכם לפורים. בפורים האחרון, האמת שיש לנו מסורת בקיבוץ, שיש הגרלה וכל משפחה מקבלת שתי משפחות שהיא צריכה לתת להם לשלוח מנות. אז בבוקר פורים דופקים לי על הדלת ונכנסת אישה מהפנסיונרת של הקיבוץ עם סלסלה מלאה כל טוב, לחם מקיבוץ אחד, לחם מחמצת כזה שווה בריא כזה, וממרחים מקיבוץ אחר, ואננס שמגדלים בקיבוץ נוסף. וזה היה פשוט משלוח מנות שכולו תוצרת עמק המעיינות. וזה היה רעיון כל כך יפה, ואמרתי לעצמי, למה אני לא מכירה את המקומות האלה קודם כל? ובית, למה אין יותר אינטראקציות כלכליות בתוך המועצה? בכל זאת אני גרה במקום הזה, למה אני לא חושבת על ההתחלה לקנות מהקיבוץ השכן או מבן אדם מהשכן שלי שגר ליד? אז משם נולד הרעיון. ואנחנו נגיע לרעיון עצמו עוד שנייה. אבל לפני זה, כלכלה מקומית. דיברנו על כלכלה מקומית, קודם כל מה זה אומר ולמה זה חשוב בכלל. אז כלכלה מקומית, הרעיון שלה בעצם מבוסס על לפתח מערכת כלכלית שמעוגנת במשאבים המקומיים. במקום שאני אצטרך לצאת מהמועצה או לצאת מהאזור שאני גר בו למקום אחר לקנות שם, אני בעצם משתמשת במשאבים המקומיים שנמצאים ממש אצלי בבית, והדבר הזה בעצם חוזר אליי, זאת אומרת, אני משקיעה באזור שאני חי בו ואני זוכה לראות גם את הפירות של זה. אז בעצם, קודם כל המשאבים המקומיים חוזרים לתושבים, כן? זה מן הראוי, כלכלה מקומית היא בעצם מייצרת רווח לאותם תושבים במקום שבו הם גרים. וזה רק הדבר ההוגן. הדבר השני שכלכלה מקומית עושה זה בעצם להעצים כלכלית וחברתית את התושבים, את העסקים שנמצאים במקום. כן, אם אני קונה, זה כמו לקנות כחול לבן, כן, אני מעצימה בעצם את המפעלים שנמצאים אצלי בארץ, אז במקרה הזה ברמת המועצה האזורית או המקומית, אני מעצים את העסקים שנמצאים אצלי במועצה. ואני ממנף גם נכסים שנמצאים אצלי. והדבר האחרון שהוא פחות אולי כלכלי, אבל בעיניי הוא לא פחות חשוב, זה מעצים את החיבור בין התושבים במועצה. כן, אם אני באינטראקציה כלכלית עם אנשים שגרים איתי ביחד במועצה, אז יש חיבור מאוד מאוד חזק. אני דווקא רוצה לקנות, לא כחול לבן, אבל מתוצרת העמק, כי אני שייכת למקום הזה וכי חשוב לי שהוא ירוויח כסף, כי הוא גר איתי במועצה. אז גם הזהות המקומית שלי מתחזקת בעקבות זה. קצת על המועצה האזורית שלי, באמת כמה נתונים, לא יותר מדי, 12,800 תושבים, מאז זה קצת עלה, פרוסים על פני 248 קילומטר רבוע, אנחנו רואים פה את בית שאן, יש גם את עפולה ממערב, והיא גובלת בעוד כמה מועצות אזוריות, אבל בגדול מה שאני רוצה להגיד זה שהפריסה של המועצה היא יחסית רחבה, יש מועצות אזוריות הרבה יותר פרוסות מבחינה גיאוגרפית, אבל זה כן אתגר שאנחנו מתמודדים איתו. ואפשר להגיד גם שעבור תושב מועצה אזורית, כדי להגיע למטרופולין הכי קרוב, אז אני שם את בית שאן שנייה בצד, כי לא נראה לי שאפשר להחשיב את בית שאן כמטרופולין. עפולה היא חצי שעה בנסיעה. גם מטרופולין. כן, עפולה, העיר הגדולה. ואם אנחנו הולכים על המטרופולין הבאמת רציני, אז זה חיפה, וזה 90 דקות מהמועצה. אז ככה שכלכלה, קצת קשה להגיד שהדברים האלה קורים קרוב אלינו. אז למה, אז אני ממשיכה בעצם לא שאמרתי מקודם, למה כלכלה מקומית לא קורית במועצה האזורית, ולדעתי זה גם מאפיין עוד מועצות אזוריות. קודם כל, היעדר נקודת מפגש מרכזית אחת לצורך מסחר, כן? אין איזה מרכז העיר, איזה שוק מקומי, איזה מקום שכולם, בניין העירייה אפילו, שכולם באים ויש אינטראקציה כלכלית. אין את הדבר הזה, הכל פרוס וכל אחד לא מוצא את עצמו. דבר שני, לדעתי זה משהו מאוד מאוד חזק אצלנו, יש לנו 16 קיבוצים במועצה, בין היתר. התפיסה היא של כל יישוב לעצמו, זו מערכת כלכלית סגורה. אני לא, אין אינטראקציה עם קיבוצים אחרים, כי אני יכול לספק את עצמי רק מהקיבוץ שלי וממה שיש בתוכו. סוג של תפיסה אוטרקית כזאת של אני לעצמי, ואני מסוגל לספק לעצמי הכל. ולכן אין אינטראקציות כלכליות יותר רחבות מזה. ואני יכולה לספר לכם שקיבוץ, אולי פעם זה סיפק את כל הצרכים, היום זה לא מתקרב לזה אפילו.
תודה רבה. דיברנו על פריסה גיאוגרפית הנרחבת, ואני עוברת על הזמן. הרעיון שלי, הרעיון הוא להקים שוק וירטואלי מועצתי. מה זה אומר? זה אתר אינטרנט או אפליקציה בהמשך, שהוא בעצם סוג של חנות דיגיטלית. כל אחד יכול להעלות לשם את מרכולתו, כן? אם אני חולה על, לא יודעת מה, אני הופך חלות מדי יום שישי וחלות מדהימות, אני פשוט יכולה להעלות את זה כמוצר שמישהו אחר יכול לקנות. ואני מוסיפה את החלק החשוב, משלוחים עד הבית, כן? זה גלום במחיר. אני יכולה באמת להזמין מכל קיבוץ, מכל מושב, מכל בן אדם שרוצה, זה לא בהכרח בעלי עסק, כן? זה יכול להיות כל בן אדם שרוצה להציע מוצר שרוצה למכור. ואני מכל מקום במועצה יכולה לקנות את זה בלי קשר לאם אני גר קרוב לקיבוץ הזה או אני, לא יודעת מה, אין לי אוטו אז אני לא יכולה לנסוע לשם. ברמה ממש פרקטית, כן, זה שתי יוזמות שקורות אצלנו בקיבוץ וחבל שהם לא יקרו ברמה המועצתית. הנוער של הקיבוץ שמכין חומוס, אגב חומוס מדהים, חבל אבל שהוא נשאר ב... מעגלוס, בדיוק, במעגל של עצמו. ואנשים מקיבוצים אחרים יכולים להזמין את החומוס הזה ולקבל את זה עד הבית, אז למה לא? והנוער של הקיבוץ יכול להרוויח מזה. למה הדבר הזה עוזר לכלכלה המקומית? קודם כל הוא מייצר אינטראקציות כלכליות, זה הדבר הכי חשוב, ומתגבר בעצם על הבעיה של הניידות והפריסה הגיאוגרפית. הוא מייצר הכנסה לתושב, בין אם זה עסק, בין אם זה סתם תושב שרוצה הכנסה פסיבית או הכנסה נוספת מדבר שהוא עושה והוא טוב בו. זה מעודד אנשים להקים עסקים מקומיים ולהקים יוזמות, כי הם יודעים שיש להם את הפלטפורמה שמנגישה את זה כמוצר לשאר המועצה. זה מחזק את הקשר של התושבים בתוך המועצה, כי יש לי חיבור עם אנשים, אני יכולה לדבר עם מישהו, להביא לי משהו שהוא מוכר, או אני יכולה להציע למישהו את הדברים שאני עושה. וזה מחזק את הזהות והשייכות המקומית. אמרנו, אני דווקא רוצה לקנות מהתוצרת של המקום שאני חיה בו, וזה מחבר אותי למקום הרבה יותר. איך עושים את זה? אני חייב לומר שהפרויקט לא עולה הרבה כסף, זה בסך הכל להקים פלטפורמה אינטרנטית. כל השאר זה בעצם העבודה של התושבים שמציעים את המוצרים שלהם ומעלים את התכנים הדיגיטליים לאתר, אבל בכל זאת צריך כסף, אז יש לנו את ישראל דיגיטלית. יש לנו את מעוף שיש להם מענקים, כמובן, יש לנו את מעוף שיש להם מענקים להקמת חנויות דיגיטליות, כמובן, פרסום מכרז וכו' וכו', להתניע את המיזם ברמת המועצה, ולבסוף לעשות הדרכות לתושבים איך מצטרפים למיזם. זהו, אז keep it local, תשמרו על זה המקומי, ומקווה שהרעיון הזה יהיה לא רק למועצה שלנו, אלא גם למועצות אחרות. תודה רבה.